אלי, הטוב אלי. מישהו אכל מהדייסה שלי. מישהו ישב על הכיסא שלי. מה? מישהו שכב במיטה שלי. כי בדיוק באמצע, שימו לב, רואים? סליחה? בדיוק באמצע הכרית ישנה גומחה. גומחה? חור כזה. הם לא יודעים, אני ואת עברנו יחד לא מעט, ואי אפשר בבת אחת. ועכשיו, מה עכשיו? שום דבר כבר לא שלי. לזה מתכוונו כשאמרו כשתגדלי. אז מה את עושה פה? ולמה? אין לך בית משלך? יש לי, אבל לא חשוב. היה איזה עניין. הגעתי כי נולד לי אח קטן. מזל טוב. אבל כאן במקום שהוא לא מקומי, התחלתי סוף סוף להבין בעצמי איך מרגישים האחים הקטנים, ושעם השנים גם דברים משתנים, ושזה ששיקרת שזה רע מאוד, כי אסור לשקר, אבל כל הכבוד, כי הוא התכוון לעזור, מתרגשת מזה שעוזרים עוד לפני שמבקשת. זה מעשה אמיץ וגם יפה כל כך, זה מעשה כזה כמו של חבר או אח. הלוואי וגם אני הייתי יכולה, טוב, יום אחד אולי כשאהיה גדולה, להתנהג כמוהו ובכל כוחי, כך להגן על מישהו כאילו הוא אחי.